פלורידה, הוליווד. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. ברשות הרב הגאון, הרב של הקהילה פה, אור פנחס, ברשות הרב אורן פנחסוב, השם יברך אותו, וייתן לו להמשיך לקדש את המקום, ולהמשיך לקדש שם שמיים, ולחזק ולקרב את עמו ישראל בגלות, מעתה ועד עולם אמן ואמן. באמת, כמו שאמרתי, קיבל אותי בסבר פנים יפות, לא מובן מאליו. קהל קדוש, שיעור מאוד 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 שתמצאתי לכם, ליקטתי לכם את המיטב של המיטב שאפשר היה בשיעור אחד לחוץ לארץ, כדי שנצא מכאן עם תובנות, עם השגות ועם ועם בעזרת השם שינוי אחד גדול שלפחות בשבילו הגענו. אומרים רבותינו, תכלית האדם בעולם שיהיה דומה לקונו. התכלית שלנו, של כל אדם בעולם, שנהיה דומים לקדוש ברוך הוא, וידע מטרת הבריאה. צריך לדעת מטרת הבריאה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, למה נבראנו, למה הגענו, והבירויים, לדעת למה הוא ברא את מה שהוא ברא. יש סיבה לזה שהוא ברא. יהיה מביט בחוכמה ותבונה, יהיה מביט בחוכמה ובתבונה על הבריאה ועל הברואים, כמו שנאמר בספר משלי ג' י' ת', השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה. אומר לנו הרב, באתם לעולם, יש סיבה שבאתם. עכשיו, לא רק שלא סתם באתם, יש לכם גם מטרה עיקרית לשמה הגעתם. אתם לא סתם באתם, יש סיבה למה באתם, יש סיבה למה נולדת, יש סיבה למה אתה יהודי, יש סיבה אפילו למה אתה פה בפלורידה. לכל דבר יש סיבה. אתה צריך, אומר הרב, להיות דומה לקדוש ברוך הוא. אז שמחברים את זה, מה הסיבה, ולהיות דומה, אומר שלמה המלך, השם בחוכמה יסד הארץ. מה צריך להבין? שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא בחוכמה. הוא לא סתם ברא. לא היה לו משעמם. הוא ברא עם סיבות. איך הוא ברא? הוא ברא אותו עם תכלית. כדי שיהיה מטרה לברואים ולבריאה, לצורך העניין. השם בחוכמה יסד הארץ. שהקדוש ברוך הוא ברא שמיים וארץ, איך הוא יסד את זה? הוא הכין לנו את הכל מהכל כבר בבריאה. לכל מה שנצטרך עד ביאת משיח, יש בתוך האדמה. צורך העניין. אתה אוכל? לא משנה מה אתה אוכל, כל מה שאתה אוכל בא מהאדמה. סלטים, פירות, ירקות, הכל באדמה, נכון? יפה. אתה עכשיו אוהב דגים? בבריאת העולם נברא הים? הקדוש ברוך הוא ברא את כל סוגי הדגים? זאת אומרת, אתה כבר אוכל את מה שהקדוש ברוך הוא ברא? עכשיו יש לו גם ברואים. אתה אוכל סטייק? מאיפה זה בא? מהפרה? מי ברא אותה? הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. אתה מתלבש? זה ג'ינס, כותנה, ברזל, שעון, טבעת. מאיפה זה בא? מהחנות של דניארו? נכון, משם זה בא. אבל מאיפה הוא הביא? מהאדמה. כשאדם רוצה להביא יהלום מהאדמה, נוסע לאפריקה, רוב היהלומים נמצאים שם, או לא יודע איפה זה, אני לא מבין בזה גדול, אבל היהלומים באים, אני בטוח בזה, כי כתוב, זה בא מתוך האדמה. אתה רוצה להביא זהב. מאיפה אתה מביא זהב? מתוך האדמה. אתה עכשיו בונה בית. כשאתה בונה בית, כל ה... כל החומרים לבית, מאיפה אתה מביא אותם? מהאדמה. והברזל מאיפה בא? מהאדמה. ואדם שבונה עכשיו מטבח, הוא צריך עץ? מאיפה העץ בא? מהאדמה. וכל מה שבעצם אתה משתמש בו, כותנה, בא מהאדמה. כל דבר שאתה משתמש, אפילו יש אבני שיש. אתה עושה שיש למטבח, מאיפה בא השיש? מהאדמה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, השם בחוכמה יסד ארץ. השם עשה את זה בכזו חוכמה, שכבר הכל נמצא כבר מבריאת העולם באדמה. בשביל מה? כדי שנתקשט בבני אדם, שנהנה מזה, שיהיה לזה תכלית.
לא סתם הוא ברא עץ. אז נכון, יש אחד עם העץ הזה עושה נייר. יש אחד עושה עם העץ הזה שולחן. יש אחד עושה עם העץ הזה ארון קודש. יש אחד עושה עם העץ מטבח. אז כל אחד לפי החוכמה שלו עושה משהו עם העץ. אז אתה יכול להגיד לי מה, אם הוא חכם שיעשה... מה עולה יותר, ארון קודש או המטבח? לא יודע, שיעשה יותר מזה כסף, נכון? למה שיעשה ניירות? נכון, ואתה יודע שיש אנשים שעם העץ שלהם שורפים אותו? זה טיפש, נכון? אדם יש לו עצים, חורשת עצים. בא לוקח גפור, מדיק, שורף. אתה לא חושב שהוא טמבל? אתה בטוח שהוא טמבל. אומר הרב, אומר, יהיה דומה לקונו, וידע מטרת הבריאה והברואים, ויהיה מביט בחוכמה ותבונה, שנאמר במשלי ג' וד', השם בחוכמה יסד הארץ. ומה אתה עושה עם החיים שלך? אתה יודע שאולי אתה אחד מאלה שיושבים כאן ושורפים את החיים שלך כמו אדם ששורף עם גפור את כל העצים שלו? מה התכלית שבאת לעולם? הרי גם אותך שהקדוש ברוך הוא ברא אותך, למה הוא ברא אותך? למה נולדת לכאן? שתהיה בדיוק כמו הארץ. תיתן פירות, תיתן ירקות, תיתן זהב, תקשט בני אדם. שבחורה באה עכשיו ומתלהבת עם החבר, תראי איזה יופי הוא קנה לי. היא מראה את הקישוטים שבעלה קנה לה. מאיפה כל הקישוטים האלה? מאדמה. למה? השם מה רצה? לקשט ולענג ולשמח בהם בני אדם. הכל השם עשה. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה. גז. היום משתמשים בו לבישול. משתמשים בו היום לרכב. כל מה שאתה רואה שאנחנו משתמשים בו יום-יום, כל יום שמשתמשים בדברים בעולם הזה, כל מה שמשתמשים, בא מאדמה. למה? כדי שנשתמש בזה יום אחד. ממשיך הרב ואומר, וכך יהיה תכלית האדם, שלשם כך הוא נוצר, שיהיה מקשט בני אדם במעשים טובים ויפים, נעים ויקרים, בחסדים ובזיכוי הרבים. גם אתה באת לעולם בשביל משהו. בשביל מה? כמו האדמה. מאפר באת? לאפר אתה שוב. איך אדם חוזר לאדמה? חוזר נקי וטהור. איך הוא חוזר טהור? מהמקום שהוא בא, הוא חוזר אליו. הרי מה כתוב במשלי? טוב יום המוות מיום היוולדו. בזכות מה? בזכות שבהתחלה כתוב לך טוב שם, משמן טוב. ההבדל בין שם טוב לשמן טוב, שם טוב זה מעשים, שמן טוב זה תוצאות. שם טוב זה העשייה שלך. שמן טוב זה השגות שהשגת. אדם שעכשיו מוכר סמים, אז אומרים עליו סוחר. אדם שמוכר זהב, אז אומרים שיש לו, אני יודע, חנות של תכשיטים. אחד שמוכר שעונים, אז אומרים עליו יוסי השען. אחד שהוא צבאי, אומרים עליו יצחק הצבאי. למה נתנו לו שם של צבאי או שען או זבלן? כי זה עיסוק שלו. במה שהוא מתעסק, המעשים שלו, זה הופך להיות השם שלו. אז טוב שם, משמן טוב. מה המעשים שלך? המעשים שלך צריכים להיות כמו של הקדוש ברוך הוא. מה המעשים של הקדוש ברוך הוא? לענג אותך ולקשט אותך. להטיב לך ולעזור לך ולהוסיף לך איך? בחוכמה שהוא יעשה עד הארץ. לשם כך אומר הרב, גם אתה נוצרת. גם אתה באת לפה לענג בני אדם. ברגע שאתה עושה רע למישהו, אתה הפוך מהקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה גונב למישהו, אתה הפוך מהקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה פוגע במישהו, אתה הפוך מהקדוש ברוך הוא. כל מה שאתה עושה בעולם תבדוק. האם לשם כך נוצרתי? האם בשביל זה באתי? הרי אני אמור להיות דומה לבורא. אני אמור להיות בן של מלך. ובן של מלך מתנהג כמו מלך. אחרת איזה בן זה? ואומר הרב, ולשם כך להשיג מטרתו, בביאתו לעולם, תראו דבר ראשון מה הוא מזהיר. יהיה נזהר ודאי ובראשונה מחברה רעה. קודם כל תזהר מחברים רעים. שנאמר, תראה לי מי חברך, אומר לך מי אתה. אם חבר שלך יואב לטייל עם נשים, אתה תהיה אוהב לטייל עם נשים. אם חבר שלך יהיה אוהב להיות גמבלר, מאמר, אתה תתחיל להיות מאמר. אם חבר שלך כל היום עושה סמים, אתה תתחיל לאט לאט לעשות סמים. למה? תראה לי מי חברך, אני אומר לך מי אתה.
תראה לי לאן אתה יוצא, אני כבר יודע איך אתה תחזור. זה לא רק אני יודע. התורה אומרת לך בפרשיות השבוע, יש פרשה שנקראת כי תצא, מיד שבת לאחריה, לא שבת, בשחרית אתה קורא כי תצא, במנחה אתה כבר קורא כי תבוא. כי לאן שיצאת, ככה אתה תבוא. יצאת למועדון, אתה תבוא מסתול. יצאת לאיזה מקום של מסיבה, אתה תבוא מסיבה בה. יצאת לשיעור תורה, אתה תבוא הרבה יותר רגוע. לא יותר רע. הלכת לאיזה מקום של רוגע, אתה תהיה רגוע. הלכת למקום של עצבים, אתה תהיה עצבני. הלכת עם חבר רע, יצא ממך רע. סיפרתי את זה עכשיו. בשיעור לפני האחרון שלי, לא היה מצולם. חבר עבר משבר, חבר טוב. אמר לו, בוא אחי, יש לי בשבילך משהו, חומר טוב. בוא נלך מקום, נהנה. אמר לו, תראה, אני לא יודע, אני לא משתחרר מזה. לא עלינו, לא עלינו, הבחור הזה תפס את אשתו בוגדת בו. אמר לו, בוא אני אעזור לך. אני יודע איך להוציא אנשים מצרה. אמר לו, מה אמר לי, יש לי שיטות משלי, בוא. לקח אותו לאיזה מסיבה, הלכו לאיזה מסיבה, שתו, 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 שם לו איזה שם, אמר לו, תשתה אחי, ותזכור, תברך אותי על היום הזה. כל מה שהיה עד היום נשכח. אתה תתחיל מחדש. שתה את הסם, מסכן, נדפק לו המוח. הבן אדם שתה כנראה איזה כדור או איזה סם מקולקל. הבן אדם מדבר עם ציפורים. הסיפור הזה כבר 3-4 חודשים. הבן אדם לא חוזר לעצמו, הבן אדם איבד את זה. אם היה לו חבר שאומר לו, בוא איתי לשיעור תורה. בוא נתחזק באמונה שהכל לתורה. בוא נתחזק שהכל מת השם. וגם זו לתורה. מה היה קורה לו? היה מתחזק, היה מחזק את עצמו. היה בא לעוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור. מבין שזה קרה לטובה, מגיע לו אישה יותר טובה ממנה. לא מגיע לו דבר כזה. השתבח שם מולד, אבל מה קרה? תראה לי מי חברך. אני אומר לך, מי אתה? תראה לאן אתה הולך, אני יודע איך אתה תחזור. עם מי שתתחבר, זה מה שיצא ממך. בחיים, איך אומרים? אין גלות. עם מי שאתה תהיה, זה מה שאתה תהיה. הולך את חכמים, יחכם, רואה כסילים, ירוע. אם החבר שלך יהיה הרב אורן, אתה תהיה דומה לו, קרוב אליו, ותלמד ממנו. אבל אם החבר שלך יהיה איזה, סליחה, לה, זה הלכה שאסור להגיד את שם הרב, אבל אם יהיה לך איזה חבר, אני לא יודע, אורי, והוא לא הרב אורן, והאורי הזה לא יודע מה הוא עושה, רע, אתה תתחיל לעשות רע כמו החבר שלך. כי מי שהולך עם חכמים נהיה חכם. מי שלומד ממצליחים נהיה מצליח. אם אבא שלך ילמד לך הצלחה, אתה תצליח. אבל אם אבא שלך ילמד לך להיות מפגר כמוהו, אתה תהיה מפגר יותר גדול ממנו. כי מי שהולך עם טיפשים נהיה טיפש. מי שהולך עם נכשלים נהיה כישלון. אומרת התורה הקדושה, לא, התורה לא מבקשת מאיתנו לא ליפול. לא אומרת לנו אל תיטה. ההפך, תלמד מטעויות אצלי זווי. תראו, אצל כל מורה בבית ספר, אם אתה טועה, אז יש לך איקס. אם אתה צודק, יש לך וי. אצל הקדוש ברוך הוא לא ככה. איך עושים איקס? יצחק, איך עושים איקס? קרוס. אני ראיתי את יצחק, אני עדות שראיתי אותך עושה פעמיים למטה. איך עושים איקס? איך אתה עכשיו עושה? עזר אותו, איך אתה עכשיו רושם איקס? כך את... פעמיים למטה. כולם שעושים איקס עושים פעמיים למטה, נכון? גם כשמשחקים איקס עיגול עושים ככה וככה. אומר הקדוש ברוך הוא, אצל מורה חילוני, שאתה טועה, אפילו פעם אחת הוא עושה איקס. אצלי, אם אתה טועה, אני קודם כל עושה סימן למטה. אם אתה טועה אחרי הטעות, אני עושה לך עוד סימן. אבל אם אתה טועה ואתה מתקן, אני עושה לך וי. אצלי אין בעיה, תטעה, תיפול, אבל תקום. זה וי. אל תטעה, תיפול ושוב תיפול, כי אם תיפול ושוב תיפול זה איקס. אין בעיה שתיפול, אבל תלמד מהטעות שלך, תקום, צי זווי. לכן אדם, מה החוכמה? החוכמה היא לא ליפול, החוכמה היא לדעת לקום ממה שנפלת. ואם אתה יכול לא ליפול במי שכבר בטעות הזאת, בדבר הזה נפל ולמדת ממנו, זה גאונות. לכן, אומר הרב, יזהר מחברה רעה, שמא לא יקנה לו מידות רעות.
כי חברה טובה תביאו למידות טובות וליראה, כמו שנאמר, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אדם רע, אדם מלוכלך ילכלך אותך. אדם נקי, אדם טהור יטהר אותך. אני אמרתי את זה גם היום בשולחן עם הרב אורן, שישבנו וככה סעדנו אצל המשפחה היקרה הזאת, שבאמת השתבח שמו לעד, ככה איזה כיף להתארח אצלהם, שמאז שהגענו אני עליתי 6 קילו, השתבח שמו לעד. אכלתי ארוחת בוקר פעמיים, ארוחת צהריים פעם אחת, ארוחת ערב 3 פעמים, ועוד לא נגמר היום, השתבח הבורא. מה, השתבח שמו לעד, אני לא יודע מה זה, אם אני הייתי יודע, הייתי ככה, הייתי מביא איתי חולצה מידה אחת יותר, אני לא, זה כבר לא נסגר לכפתור, השתבח שמו לעד. השתבח שמו אני אמרתי לו היום, אני מחנך את הילדים שלי, לא אכפת לי איך תתלבשו. לא מחנך, אף פעם לא חינכתי אותם לשחור לבן. מבקשים בבית ספר שחור לבן, בגדי בית ספר אתה בשחור לבן. אני לא מעניין אותי איך תתלבש. לא מעניין אותי. לא מעניין אותי מה הבגדים שלך יהיו. לא, אבל אבא כתוב, יהיו בכל... מה זה כתוב? כתוב בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אז מה, צריך הכל לבן? לא. צריך שהמידות שלך, המעשים שלך יהיו טהורים, לא הבגדים. היום אנשים שופטים אנשים איך הוא לבוש. אותי לא מעניין איך הוא לבוש. אותי מעניין איך הוא מתנהג. אותי מעניין לפי כיפה זקן תהיה בן אדם. אם יש לך כיפה וזקן ואתה לא בן אדם, מה אתה שווה בעולם? מה זה שווה שיש לך כיסוי ראש ויש לך פה גדול? מה זה שווה שיש לך כיסוי ראש ואת מתנהגת מכוער? מה זה שווה שאתה גבאי בית כנסת ואתה פוגע במי שבא להתפלל? אתה קורא להם גויים. כי הוא לא שומר, הוא לא מבין. או לא יודע מה זה האל. מה זה שווה? נו, אז יש לך כיפה. זה עושה אותך צדיק? אצל הקדוש ברוך הוא צדיק זה מעשים טובים. אז יש לך זקן, גם לתאיש יש זקן. נו, ויש לך כיפה גדולה, גם למוחמד יש כיפה. נו, אז מה? אצל הקדוש ברוך הוא זה תהיה בן אדם. תהיה ישר, אל תהיה גזלן. תהיה עם מידות טובות. אנשים חושבים שיושר היום זה... מה, זה תעודת עניות שאנשים חושבים שהיום להיות ישר זה משהו נדיר. אחד מרבותינו כותבים שכל הצער שיש בעולם זה באבון הגזל. כל הצער שאתם רואים שיש, זה כי אנחנו גזלנו אחד מהשני. או גנבנו דעת, או גנבנו ממון, או גנבנו משהו, גנבנו אחד מהשני. איך רבותינו יודעים את זה? איזה אותיות זה גזל? גזל, איזה אותיות? גימל, זין, למד. היום, יצחק, אני יכול לספר להם משהו? אני לא אספר, לא אתן יותר מדי הפרטים, אבל היום יצחק אמר לי, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, אני לא מתערב לו. אבל הרב, אני יש לי שלט בחנות, לא קונה זהב. אז אמרתי לו, למה? אמר לי, כי אני לא יודע מאיפה הזהב הזה שמביאים לי. ו-90% מהזהב שמביאים לי זה גנוב. אני לא מוכן לקחת כסף שלא שייך לי, אני לא מוכן לגזול אנשים. אתה יודע, שמעתי את זה, התמוגגתי, לא הראיתי לו, אמרתי בשיעור היום, זה בול השיעור שלי, למה? הוא אומר, נו, אני ארוויח 200,000-300,000 דולר, נגיד, עשיתי עסקה של החיים, בסדר? מה, אני לא אקיא את זה? מה, השם לא יוציא את זה ממני? מה, אני לא אשלם על זה בסוף? לא קונה, למה? בסוף רק מסתבכים בזה. הקדוש ברוך הוא לא שוכח את זה. גזל, תדעו לכם, גזל זה אותיות ג', ז' ולמד. ג' בגמרא, זה 3 ימים לבכי. כשאדם נפטר, מותר לבכות רק 3 ימים, אסור יותר. זין, זה 7 ימי שבעה. ולמד, זה 30 יום של השכרה. שכל מי שגוזל רואה צער בביתו. אומר הרב, למה לך? יהיה אדם נזהר בגזל. אל תיגע בגזל, שמה לא תצטער. אתה תצטער בסוף. הלוואי, אני אומר, היום מלמדים את הילדים שלנו, אל תיגע במה שלא שייך לך. אני זוכר בתור ילד, אם היינו חס ושלום נוגעים במה שלא שייך לנו, הלכה היד. אין דבר כזה תיגע במה שלא שייך לך. אני מספר את זה בארץ, בשיעורים שלי. אני לא אשכח, אמא שלי פיצצה לי יום אחד את היד, אבל מה זה מכה? על זה שהחזרתי לעודף והחזרתי יותר. היא אמרה לי, עכשיו את הולך להחזיר. אני מאותו יום מפחד לגעת, מוכן שיקחו לי יותר, רק שלא ייקחו פחות. מהפחד, מהחינוך. למה? היא הביאה לי 100 שקל, אז היה צבע חום, היה יפה כזה.
הביאה לי את 100 שקל, הלכתי לקנות בחנות, קניתי משהו ב-82, הייתי במקום להחזיר ל-18, החזיר ל-23. הבאתי למשלי את הקבלה, וזה וזה, אמרה לי, מה זה זה 5 שקל, מה זה לקחת ככה? אמרתי לה, מי שמתי לב, מה? לקחה לי את היד, נתנה לי מכה, אמרה לי, זה פעם כל הלך תחזיר עכשיו את העודף, שבחיים לא תיקח יותר מה שמגיע לך. כמה אדם צריך להיזהר ביושרה שלו? אומר, יהיה נזהר בגזל, ויהיה נזהר לא לפגוע באף אחד, לא לפגוע בבן אדם. כמה היום אני רואה בני אדם, שלומי? כמה אני רואה בני אדם? חושבים שהכיפה זה העיקר, כיפה זה חשוב, כיפה זו הלכה. אבל לפני הכל תהיה בן אדם. תהיה בן אדם. מה זה שווה אתה שומר שבת? ואתה הולך ברחוב ואחד שמחלל אתה אומר לו שיקצה, מיקצה, פיקצה, שיקצה, אתה שיקצה הכי גדול. אדם נזהר במה הוא אוכל, לא נזהר את מי הוא אוכל. הוא בודק, הוא אומר לך, זה בדץ? שנייה, זה בדץ? תראה לי שזה בדץ. אני רוצה פרוף שזה בדץ. No, give me proof, כי אני, no, I'm not goy. No, אתה צודק, אתה לא goy. וחדי זה, inside, never. אני אמות? Never. אשריך, כפיים, קושקוש. אוקיי, ומה? איך היה היום בעבודה? יש לי מישהו בעבודה עם אח שימו. מה אתה אומר? יהודי? כן, יהודי. זה מה, זה יהודי זה? מה הוא עשה? לא, זה מה. מה אתה אומר? מה שכן, הסתדרתם? מי? אני תובע אותו. מה אתה אומר? אח שלי, לא בדץ, אחי. תאכל חזיר עם רוטב טריאקי. תברך שהכל נהיה בדברו. אנשים בודקים מה הם מכניסים, הם לא בודקים מה הם מוציאים. יותר גדול לבדוק מה אתה מוציא מהפה, לפני שאתה בודק מה אתה מכניס לפה. הלשון ניתנה לאדם לשם ללוש אוכל, לא ללוש בני אדם. אבל איך אמר הרב יחיאל איזיק מקומרנה? הפכנו תפל לעיקר, ועיקר לתפל. הפכנו שהלבוש חשוב, לא הבפנים חשוב. הפכנו שהפנים יהיו יפות, ואלה היום כל אחת עם הפרצוף שלה, שפתיים של דונלד דאק. שתבח שם עולד, אתה מסתכל עליו בפרופיל. נכנסתי הביתה בקיסריה לאיזה, יש לי חבר טוב מאור עקיבא, יש לו דוד שלו, גר בקיסריה, אמר לי, אמר לי, תעשה לי שלום בית לדוד שלי, כפר עליך הוא... מה זה אוהב אותך? לך וזה, אתה יודע, היית בשבעה של האמא שלו. אמר לי, זה לפני כמה שנים באתי אליהם הביתה, דפקתי בדלת, נכנסתי, השתבח שמו לעד. הלו, שמעתי רק את עצמי בעדים. יש פה מישהו. הלו. קרקר נגד קרקר. ירבה לי מישהי בת 64. ואלה, ניתוח פה, מתיחה שם, ניתוח זה. שיניים של אייל גולן, מה לא יודע, יש את הבח שמול עד, כולה בת 64, אני אומר לה, שלום, פלוני נמצא, היא אומרת לי, לא, מה... אמרתי לה, אני צריך אותו, אני באתי, פלוני שלח אותי, אני זה, אמר לי, לא, זה כבר לא יעזור, את ההחלטה כבר נעשתה. אמרתי לה, בסדר, בכל זאת. לא, אני כבר בפרק השני, אוטוטו. אמרתי, טוב, אני אנסה, בכל זאת, הוא חבר שלי, אני שלח אותי, אני אנסה. אבל אמרתי, לפני שאני אנסה, אני חייב לצנן את האווירה. למה היא כולה מתוחה, יש את הבר שמולד. עכשיו, רואה את זה פה ופה, שעפפה, יש את הבר שמולד, וכלום לא שלה, יש את האף של מייקל ג'קסון. יש את הבר שמולד, באמת, יש את... גבות של דולצ'ה גוואנה הזאת, כלום לא שאלה, השתבח שמולד. אבל אמרתי, רונן, אתה חייב לעשות. באת כבר, מה, לא תנסה. טוב, אמרתי, נספר לה איזה בדיחה, משהו, מין את הבדיחו אותה קצת, מין את השתו אותה, אני יודע. אחר כך אמרתי, רונן, עזוב, היא לא רוצה, תלך. אחר כך התחבטתי עם עצמי, נספר לה, קצת. אני אומר לה, אבל איפה? היא אומרת לי, הוא למעלה, הוא תכף ירד, אבל זה לא יעזור.
אמרתי, אני אספר, אחר כך אמרתי, אין לי ביטוח פנים, עזוב אותך, אני אספר לבדיחה, יעוף לאף לסלון, הגבה לפסה, זה אמרתי, אני בסוף אמצא את השפתיים שלה בכלל בחדר מקלע, עזוב, אני אמרתי, אני רוצה שתהיה בריאה, שאני אקח אותך. הלכתי. מה אני עוד, הלכתי, מה אני אסתבר, עזוב אותי. כמה אומרת התורה, כמה אומרת, תראה, תהיה בן אדם, אל תפגע. הרי קראנו את זה לא מזמן בפרשה, לפני כמה שבועות. מה אומר הקדוש ברוך הוא לשלמה, למשה רבנו? של נעליך, מעל רגליך. למה? כי מה, כי מה בפשט? כי אדמת קודשי, בסדר? אבל מה זה של נעליך מעל רגליך? מה הכוונה בפשט? תוריד את הנעליים. משה מיד לוקח, מוריד את הנעליים. מה מלמד אותו השם? איזה מוסר מלמד אותו השם? אומר לו, משה, תוריד נעליים. למה? כי שולחים עם נעליים, לא מרגישים על מדורכים. שולחים יחפים, כל קוץ קטן, כל משהו קטן מרגישים. משה, שאתה הולך ואתה עולה ואתה עולה ואתה תעלה ואתה הולך ואתה גודל, תלך עם נעליים. שלא תדרך לאנשים בדרך. היום יש אנשים, קצת גודלים, שוכחים מאיפה הם באו. קצת עולים, דורכים על אחרים. קצת עושים מעשה, דורכים על אנשים בדרך. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, של נעליך מהרגליך. אנשים קדושים, אנשים רגישים. אל תדרך על אף אחד בשביל לעלות, כי יום אחד אתה תרד למטה. אותם אנשים שעלית עליהם, הם יחכו לך בסיבוב. כמה צריך להיזהר בזה? כמה צריך להיזהר בזה, אומר הרב. אומר וידע. כל מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. שעל זה אמר הלל הזקן, על זה עומדת כל התורה. יש גמרא בשבת, למד א', אומרת שם הגמרא, בא נוכרי, גוי, אמר לבית שמאי, אמר לו, גיירני, אמר לו, מה זה, גיור זה דבר ארוך, אמר לו, לא, גיירני, על רגל אחת. אמר לו, בית שמאי, לך, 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 גיירני, לא יודע, משוגע, תורה זה מכאן ועד עולם לא תבין אותה, לך. בא לי הלל הזקן, אמר לו, גיירני. אמר לו, מה אתה, אתה רוצה להתגייר? אמר לו, כן. אמר לו, רוצה, רוצה? אמר לו, כן. ואמר לו, יש לי זמן על רגל אחת. הלל הזקן, מה הבין? כמה אפשר לעמוד על רגל אחת? כמה אפשר? על רגל אחת כמה אפשר? אני יכול לעמוד 5 שניות. אחד כמה יכול לעמוד? יש כאלה יכולים לעמוד דקה אולי, בסדר? 2 דקות. הלל לא לקח סיכון. אמר לו, אגייר אותך על שאתה עומד רגל אחת. אמר לו, כל התורה כולה, אני אלמד אותך ב3 שניות. אמר לו, בכבוד. אמר לו, דע, לחסנה, לחברך לתעביד. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבר שלך. אמר לו, בסדר, נו, איפה כל התורה? אמר לו, זה כל התורה. אמר לו, הלל, תורה, נביאים, כתובים, משניות, גמרא, זוהר, פוסקים, ראשונים, אחרונים. איפה כל התורה? אמר לו, מה שאמרתי לך זה כל התורה. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. אמר לו, אז מה זה כל התורה? אמר לו, זה פירושים על מה שאמרתי לך. אברהם, יעקב, שרה, רבקה, רחל, לאה, לבן, זה הסברים על מה שאני אומר לך, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. למה? כי בסוף זה יחזור אליך. הרב אורן, אני יוצא מהשיעור בהקריאת, זה אחד הסיפורים הכי כואבים שסיפרתי בשיעורים שלי. יוצא אליי אבא בן 51. ואני לא, אני כל פעם מספר את זה מחדש ואני רואה את הפרצוף הזה ואני נזכר בו. והוא בא אומר לי, אתה יודע שאני אוהב לשמוע אותך? אמרתי לו, תודה רבה. אומר לי, אני חייב לספר לך משהו. מה? אתה יודע מי אני? אמרתי לו, לא. אומר לי, אני רצחתי את אשתי. אמרתי לו, מה זה רצחתי את אשתי? הוא אומר, כמו שאתה שומע, רצחתי את אשתי. אמרתי לו, מה זה רצחת את אשתך? הוא אומר, אני רצחתי את אשתי. אמרתי לו, אוקיי. הוא אומר, אני רוצה שתשמע אותי, מה?
נראה לי שהייתי צעיר, הייתי גר פה בקריות. והיה פה איזה ילד אחד בן 17 וחצי, מוכר סמים לכולם. ואני כעסתי על זה, אז אמרתי, אני מכיר את האמא שלו, אני מכיר את האבא שלו, ואני מכיר את הילד הזה, והוא מנה אנשים יהיו נרקומנים בגללו. מספר לי, והוא מדמעות. אומר לי, ואני אמרתי שהאמא שלו, הארורה הזאת, תמות. ככה קיללתי אותו, ארורה האמא שילדה אותו, שתמות האמא שלו. אמרתי לו, אוקיי, ומה זה, זה אמא, לא הבנתי, זה אמא של הילד שלך, לא? לא, לא, אז מישהי אחרת, הוא אומר, לא קשור. אמרתי, אז מה זה קשור לזה שרצחת את אשתך? הוא אומר, זהו, באותם זמנים, אני ואשתי החלטנו להביא ילד לעולם, הבאנו עוד ילד לעולם, נולד ילד. ולפני כמה שנים, הוא הגיע לגיל 17, 17 וחצי. לצערי, אני לא ככה חינכתי אותו הרב, אני אבא טוב, אני עובד, הגיע כפיי, אני... והוא לצערי התחיל למכור סמים. נפל לסמים, התחיל למכור סמים. אומר, ואשתי נהייתה חולה במחלה, תוך שנה היא פרקה, לפני שנה קברתי את אשתי. אתה מי רצח אותה? אני. אמרתי, לא איך. הוא אומר, מה שקיללתי אחרים, קיללתי את עצמי. זה אומר הרב, לעולם לא יהיה שופט בני אדם, ולא יהיה פוסל בני אדם, שנאמר, הפוסל במומו פוסל. מה שעכשיו אתה שפטת מישהו, אתה לא יודע ששפטת את עצמך. מה שפסלת מישהו, אתה לא יודע, פסלת את עצמך. כי אולי היום אתה לא כזה, אולי אצלך אין את זה. אבל מחר מחרתיים אולי יהיה אצלך, אולי מחר מחרתיים זה יהיה לך. ובעצם מה שאתה פסלת ושפטת מישהו, לא מישהו שפטת, את עצמך שפטת. מה שאתה איכלת למישהו, לעצמך איכלת. לעולם אומר הרב, לא יהיה דורך על בני אדם, ולא עושה רעה לחברו, שם הנאמר, אל תעשה לחברך מה ששנו עליך, ולא שופט ודן בני אדם. כי הפוסל במומו פוסל, אלא ידע שלפני הכל בחייו, יהיה יודע ונוהג עם בני האדם כי לפנים משורת הדין. שמא כך ירצה שינהגו איתו משמיים. אם אתה אומר רגע, לפי החוק, הוא צריך לשלם לי. לפי הדין, הוא חייב לי. אומר הקדוש ברוך הוא, גם לפי הדין אתה חייב לי, גם לפי החוק בינינו אתה חייב לי, גם ממך אני אפדה. אבל אם אתה יכול לוותר, תוותר. אם אתה תוותר, אני אוותר לך. הרב אורן היה אצלי בחור מלווה בריבית. הבן שלו, הבת שלו, לא זוכר, קיבל את הקוואסאקי, זה מחלה בלב שלא נדע. זה וירוס שנכנס לתוך הלב, נגמר הילד תוך 24 שעות. עכשיו הוא אומר לי, הייתי אצל הרב ההוא, אצל הרב ההוא, אצל הרב בנתניה, אצל הרב ההוא, אצל הרב ההוא, אצל הרב ההוא, אצל הרב ההוא, אמרתי לו כמה זמן, הוא אומר, כבר יום שלם אני אחרי כל הדבר שגילו אני ו... ועדיין חי? עדיין חי, אמר וזה, אמרו לי לבוא, אני אמרה, באתי. מי אמר לך לרב? הוא אומר לי, הרב מנתניה הזה, יש רב צדיק כזה, מקובל, אמר לי, זה, תבוא וזה, ככה וזה, יש סיפור וזה, אמרתי, טוב. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מברך אותך? מי אני שיברך? מה אתה עוסק? אמר לי, מה שאתה הכי שונא? אתה לא מה אתה הכי שונא? אמר לי, אני מלווה בריבית. אמרתי לו, כמה יש לך בחוץ קו? אמר לי, 2.4, 2.5 מיליון. מה, תגיד לי, אתה יודע, אתה... מה אתה שומע מהרופאים? אומר הרופא, אומר לי, זהו. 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 אמרתי, שאתה מתקשר לאנשים, מה אתה אומר להם? זהו. פעם מכונה, לא שלהם, זהו. אתה חושב קדוש בחופרה? אמרתי לו. הקדוש ברוך הוא רוצה לחיות לך את הילד הזה. בתנאי אחד שתיתן לעניים שלו גם לחיות. מה אתה רוצה שנעשה? אמרתי, אם אתה רוצה שילד שלך יחיה, לך לכל מי שחייב לך. תגיד לו שאתה מוכר לו בלב שלם. ותר להם. ותר להם השם ותר לך. לא, זה עוד. תקשיב, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא. אני נשבע לך, השם ימחה לך. תמחה לאחרים, תוותר, השם ימחה לך. תקשיב לי. השם יעיד עליי, כל הסיפור הזה כבר כולם מכירים. ויודעים גם מי זה. הוא לקח את עצמו בידיים, בכה, ישב איתו שעה וחצי במשרד. החליט באומץ. התקשר אחד-אחד, אומר להם, תקשיבו, אני מוכר לך, תמחל לי, בבקשה, כמה לקחת ממני? 80? החזרת לי פעמיים 8? כמה זה? מה נשאר? 64 אלף שקל? תחלק לי 1,000 שקל בחודש, רק את הקרן, בסדר? יש כאלה כבר שילם, מוותר, תמחלו לי, מוותר. חשוב שהוא ישתגע. היה אחד נהג מונית.
הוא כנראה התקשר אליו יום לפני, יומיים לפני, טמטם אותו, איים עליו. הוא התקשר אליו להגיד לו, תמחה לי, לא עונה לו. לא עונה לו, לא צוחק, לא עונה לו, לא עונה לו. טוב, התקשר אליו, אמר לי, הרב, שמע, כולם כבר סידרתי רשימה של איזה 100 איש. אמרתי לו, תקשיב, אני אתן לי את הטלפון, נעשה איזה, נתקשר אליו. שלום, שלום, פלוני, אתה נהג מונית, כן, פלוני אלמוני, כן, תקשיב. יש אחד מלווה מחפש אותך. לפני שאתה ככה וככה, תקשיב לי, אני מתקשר אליך בתור אחד ככה וככה, הוא רוצה למחול לך על הכסף, לא רוצה להרוג אותי, הוא יהיה מלאי. הוא אמר שאני אז את הבת שלך ואת אשתך מולך ו... תראה, תקשיב, לא את הבת שלך ולא את אשתך מולך, תקשיב. הבן אדם מצב אנוש, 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 הבת שלו מצב צריכה ישועה, אתה האחרון, תמחה לו. תמחה, מה אתה רציני? מה הוא מוכל לי? ככה מוותר לי? מה, אמרתי לו, דבר איתו, תענה לו, הנה אני... התקשר אליו, הסתדרו אחרי 10 דקות, מחה לו. לא עוברים 24, חצי שעה לא עוברים, 24 דקות, חצי שעה. אשתו מתקשרת בית חולים. אומרת לו, אתה לא יודע איזה נס. אתה לא יודע איזה נס, הרופא אמר נס. נס, הילד יצא מזה. מה חשבת? אתה לא, אתה תוותר, לא יוותרו לך? אתה תמחה, לא ימחלו לך? אתה תסלח, לא יסלחו לך? אתה תשחרר, לא ישחררו לך? איך אומרת התורה? חבלי לידה כחבלי? משיח, למה פעם עם חבל? תגיד חבלי לידה כמשיח. או לא יודע מה, שתמש, למה חבלי? למה חבלים? אומר, יבוא דור שבא במשיח, שיהיו בני ישראל זורקים חבלים לבני אדם. אחד לשני. אחד לשני יזרקו חבל. יהיה אחד, אתה צריך עזרה, כחבל, מושך אותו. יהיה אחד, אתה צריך עזרה, כחבל, תולה אותו. איך? סיפרתי את זה לילדים שלי. יש סרט, לפני 30 שנה יצא, על סיפור של אחד שקראו אותו זוהר ארגוב. בשנת 1993 יצא הסרט זוהר. אתם יודעים, אחד משלושה סיבות עיקריות שזוהר ארגוב תלה את עצמו, מה היה הסיבה? חבר שלו. מה הוא נתן לו? סמים. מה אמר לו? אני מציל אותך. אני עוזר לך. למענך, אחי. דח. אתה חבר! בסוף אמר לו, לא תשלם, אני אגמור אותך. אתה תשלם, אני אקרא אותך. ביום שהמשטרה תפסה אותו, על מה הוא שלח לו את הבחור שירביץ לו? על 10,000 דולר חוב. שהוא קנה ממנו סמים ב$500,000, אומרים. פיצץ אותו, השוטרים ראו אותו, ראו אותו כולו דם, מרושל, כולו מקומט, כולו קרוע. העלו אותו לניידת, תלה את עצמו. כי היה לו חבר שזרק לו חבל, איזה חבל? חבל תלייה. אומרת הגמרא, דור שבא בו משיח, זכאים או חייבים מינו. הם יהיו או זכאים או חייבים. ומי מי הוא? אלה שזורקים חבלים. אחד זורק חבל להצלה, אחד זורק חבל לתלייה. השאלה איזה חבל אתה זורק לחבר שלך? איזה חבל נזרוק אחד לשני פה? איזה חבל נזרוק אחד לשני? חבר שלך בא עם ההורים שלו. מה אתה מנסה להגיד לו? צודק. תקח אותו לשיעור תורה כיבוד הורים, אולי ייכנס לו משהו בלב. כמה אני... אני לא אלך לדרוש את הדרשה הזאת, כן היום, אבל... כמה אני דורש לדרשה שאהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גם את ההורים. כמה אני דורש את זה? והשבוע הוכחתי למישהו... הוכחתי למישהו ככה, ככה השם זיכה אותי להיות בשני סוכות אבלים. להראות לו מה זה הבדל של סוכת אבל. אמרתי, תראה, תראה מה זה המדרש. איך המדרש כותב אחד על אחד. אין הבדל בין סוכות אבלים. מה הוא, מה זה. נכון, פה היו בוחרים, נכון, פה היו, אני יודע, טריפולטיים. אין הבדל. כולם חולצה קרועה, כולם יושבים על הרצפה, כולם קוראים קדיש, כולם אותו דבר, אין הבדל. אמרתי לו, תראה מה זה, איזה הבדל. ועוד 70 שנה תראה את ההבדל. איך אומר המדרש? בין סוכות אבלים, הבדל אחד לא מציתי בהם. אין הבדל בהם. אין הבדל. כולם נוהגים אותם מנהגים. אבל יש הבדל אחד קטן. סוכת אבלים, שבן קובר אבא הוא בוכה יום, בוכה יומיים, בשלישי מפסיק. בשביעי, קם. בחודש, גוזז, מסתפר, מגייץ, כביסה, כמו שאומרת הגמרא. בשנה, חוזר ליהנות בפרסיה. סוף סוף אפשר לקרוא את העולם. סוף סוף לא צריך להתחבא.
אין יותר רבלות, אפשר ללכת למסיבות, לאירועים, לחפלות, לחברים, ליהנות, סוף סוף. שנתיים, שלוש, פחות מניינים, פחות הזכרות, פחות הורים, נשכחים, חיים או ילדים ממשיכים את החיים. זה שבן קובר אבא. אבל שאבא קובר בן, זה הבדל בין סוכות האבלים. שאבא קובר בן, הוא לא מפסיק לבכות אחרי 30, הוא בוכה 7, הוא בוכה 30, הוא בוכה שנה, הוא בוכה שנתיים, הוא בוכה 70. אומר רבי, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין. ומעיד אני בחיי שלא פסקה דימתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. הנה אני חוזר מבית העלמין, ואני מעיד שאבא שקובר בן גם אחרי 70 שנה, עד שהוא נפטר, הוא לא מפסיק לבכות. מפה מסקנה, אהבה שאוהבים מורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. ילד מוכן, ילד מסנן את אבא שלו, אבל אבא מוכן למות למען הילד שלו. אין שיעור שאני לא אומר את זה. מוצא שבת קודש הודעה מפלוני אלמוני. עופר מנהריה, הבן של פלוני אלמוני, הבת של פלוני אלמוני נפטרה. ביום שישי נכנס לחיידק טורף. בשבת נפטרה. מוצא שבת קודש במקר, ליד אקו, בית העלמין. אני לוקח דברים כאלה קשה, אבל הוא היה קרוב אליי. מיכאל מתתיהו, קרוב, אמרתי לו, מיכאל, תגר בקריות, אני אוסף אותך, אתה בא איתי להלוויה, אני לא אעמוד בזה. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, שלומי. להבדיל, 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 לשולחן זה כמזבח. לא אשכח את זה אף פעם, ילדה בת שנתיים וחצי, שלוש. הקבר שלה כזה קטן היה. ככה, מוצאי שבת קודש, כזה קטן. ילדה ככה, קטנטונת. עמד אבא, צועק לקדוש ברוך הוא, תוציא אותה, תוציא אותה. תכניס אותי, תכניס אותי. תוציא אותה, תכניס אותי, אומר. בן מאבד אבא, יום, יומיים, שבוע, שבועיים, הוא כבר בשבעה, אני הייתי בסוכות האבלים, אני הרי 9 שנים מטייל בין סוכות האבלים, ואני רואה ילדים שאני בא ביום השני, עוד הוא עצוב, ביום השישי, כבר יש לו חיוכים, החבר'ה, דחקו, תופלוג, מקשיב לי, שומע וזה, מה, צחוקים. היום הרב אורן סיפר לי על הסיפור עם הבת שלו. אני מחילה, אני אומר, אני כנה איתכם, אני אדם מאוד כנה, משתדל להיות כנה. אמרתי לו, הרב אורן, סליחה, מחילה, אני יודע שאתה רוצה לספר לי ואתה רוצה להראות לי את הנס הגדול כפר עליך. תגיד לי שהיא חיה רק. לא, לא, תקשיב עד הסוף. לא, רק תגיד לי שהיא חיה, תעשה לי, אני לא עומד בזה, אני הלב שלי נקרא, יש לי ילדים, אני לא עומד בזה. אני בטוח שקרה פה נס, אבל רק תגיד לי שהיא בסדר ותמשיך. לא, לא, תקשיב, הקשבתי ואני ככה אסתכל עליו, אני רק שיגיד שהיא חיה, אבל אני לא אחיה עם סיפור, אני לא אחיה עם עוד סיפור כזה. זה קשה, זה זעד הילדים. לכן יהיה לומד על כיבוד הורים, שידוע שזו הצלחה מובטחת לו. מי שיש לו כיבוד הורים יש לו הצלחה מובטחת. שידע שכל המכבד הוריו מובטח לו שיהיה גדול בתורה, הוא גדול בגשמיות, גדול ברוחניות, ויהיה מצליח בכל מעשה ידיו, ויהיה מושיע וגואל ישראל, עד שכל אשר יעשה יצליח. מאיפה הראיה? איפה הראיה שאם אתה גדול בכיבוד הורים אפילו שותים, אתה מצליח? רבי חיים פלאג'י, ההורים שלו היו שותים. שאלו אותו, איך זכית להיות בתקופה של רודן, טורקי, להיות שולט בארמון של המלך? הוא היה בבית משפט, הוא היה שופט, כמו אצלנו בארץ, יש את הבגץ, הבכיר, הוא היה בכיר בטורקיה. לא יודע מה זה, אצל המוסלמים, יהודי קובע מה יהיה המשפט. אמר, כשהייתי מפעיל לאבא שלי תה בגיל 100, והיה אומר לי, מגיל, אתה לא... מגיל. איפה אותי? לא הבאת לי תה, אבל עכשיו הבאתי לך. לא הייתי ככה נוהג. כל מה שאבא שלי לא היה מתנהג, צועק, אומר, טוען, היה מסכן, זקן, שותה. אומר, הייתי אומר לאבא, אתה צודק, עכשיו יהיה לך. חס ושלום, אף פעם לא אמרתי, עוד פעם ביקש תה. לא, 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 אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. לא, אני לא רוצה. לא, זה לא רמז, שעשיתי ככה עם הכוס, לא? היום אתה מבקש מילד, תעשה לי קצת מסאז'. עוד פעם מסאז'. אבל לפני רגע קניתי לך נעליים ב-800 שקל. יכולתי לקנות לך נעל ב-200 לעשות 4 מסאז'יסטים ב-600. קצת, 5 דקות. איזה אבא, אתה קשה.
אתה מבקש מהבן שלך, לא אצלי ברוך השם, אתה מבקש מהבן שלך תה. אבל אתמול עשיתי לך תה. איזה אתמול. עושה לך... אומרת הגמרא ברגע שהוציא מעריך הפה, עשית ככה פו, אומר כל מה שאתה עשה לאבא שלך בגדר עבירה. לא מצווה, עבירה אתה עובר. מאכילו פיסיוני, אומרת הגמרא, מאכילו טוסטק אנטריקוט משובח. ואומר לו, ככה, כך כך, שגעת אותי כבר עם הסטק, כך כך, תאכל, תאכל. הוא אומר, עדיף היית שם לו רעל. זה מה שאתה מבין, אתה לא מתבייש. זה כיבוד הורים. איזה חג אנחנו הולכים להיות עכשיו? פורים. מה אחרי זה? מי גאל אותנו בפורים? אסתר המלכה. מי גאל אותנו בפסח? מה המכנה המשותף שלהם חוץ מזה שהם גאלו את ישראל? איזה נביאים. אסתר ומשה גאלו את ישראל. מה המכנה המשותף שלהם חוץ מזה שגאלים את ישראל? מה המכנה המשותף? מה המכנה המשותף? שמה? נו, בסדר, יפה. יפה, תשובה יפה. מה עוד? שתיהם גדלו בבית המלוכה. אסתר. אבא שלה בלילה שאיבר את אמא שלה, בבוקר נפטר. ואמא שלה שילדה אותה, בשעת הלידה נפטרה. אסתר מהרגע הראשון נולדה יתומה. בלי אבא, בלי אמא. משה רבנו, שנולד כל הבן היהור, תשליחו. מי היו אבא שלו ואמא שלו? יוכבד ואמרם. איך שהוא נולד, שחררו אותו ליהור? איפה הוא גדל? אצל פרו. לא אצל ההורים. אומרת הגמרא, זכו לגאול את ישראל. לא הבנתי. אומר איך לא הבנת? עצם זה שלא כפרו בכיבוד הורים ולא חיללו כבוד הורים, זכו להיות גואלים. שמי שפוגם בכיבוד הורים לא יכול להיות גואל בישראל. אז רבי חיים פלאג'י נהיה גדול. אלה גואלים. ואיך אתה עשיר? אומר המדרש, אומר אפילו רשע כעשיו הרשע, ויש לו כיבוד הורים כמו של עשיו, מובטח לו עד ביאת משיח עשירות גדולה. תראו כמה זה נכון. על ארץ ישראל, איזה, מה כתוב עליה? ארץ זבת? חלם, ראיתם פה חגיגה בסלוגר, אתם משתבר שמו לעד. מי יבשר את זה? בחייהם, ככה חופשי. ככה חופשי. תשמעו, משהו שהוא... השתבח שמו לעד ככה... ראיתי דבר פלא, שיהיה לכולנו אותו, על עשיו. עם ישראל, איזה ארץ שייכת לעם ישראל, מהתורה? ארץ ישראל. באיזה ארץ אין עשירות? ארץ ישראל, שנאמר ארץ הקודש. קודש בם. מה אתה מוצא בישראל? קודש. הכי הרבה יש קודש. כותל המערבי, קברי צדיקים, האבות הקדושים, חברון, מערת, ארברי קודש, תפרה, לא משנה. עשיו שייך לקודש או לתומה? מה כתוב? שכל העולם בביאת משיח ייקרא ישראל, וישראל תיקרא ירושלים. שהיא הקודש, קודש הקודשים. עשיו למי שייך? לתומה. עשיו היה לו כיבוד הורים גדול. שואלים, בתוספות שואלים, אז למה הגויים כל כך עשירים? התשובה ברורה. על כיבוד הוריו של עשיו. ואיפה אתה רואה את זה? כל הארצות בעולם יש להם הכל, מהכל בכל. תראה, הערבים יש להם נפט. ברוסיה וזה אוקראינה יש להם גז. ת,
תסתכל אפריקה וזה עם כל מה שאתה רואה שם, יש שם יעלומים. בארצות הברית מלא מכרי זהב. איפה שלא תסתכל באדמה, איפה שלא תסתכל באדמות העולם, תמצא גז, ברזל, זהב, נפט, יעלומים. מה שאתה רוצה תמצא, בארץ ישראל אין שום דבר, יש רק תורה. יש כך, זה מחלוקת למי הגז שייך. מדובר על האדמה. עכשיו תשמעו. תשמע דבר יפה. אפילו רשע כעשיו, מובטח לו עשירות. למה? היה לו כיבוד הורים. אנחנו על אחת כמה וכמה לא רשעים. כמה אפשר להרוויח בעולם אם יש לנו כיבוד הורים? כמה אפשר להיות יוצא ברווח? על כיבוד הורים. אבא ואמא זה לא עוד אנשים בחיים, מכילה. אבא ואמא זה... ואת עלית על כולנה. אני אומר את זה גם פה, הרב אורן, מכילה, אם מישהו ייפגע, אני מקווה שהוא ייפגע בול. אם נולד למישהו פה ילד, הראשון בעולם שצריך לכבד אותו שיהיה סנדק זה אבא שלך. אף אחד אחר לא. מכילה מכולם. אף אחד לא. אבא, אבא, לפני כולם אבא. אף אחד לא ימות למענך ויחיה למענך. אף אחד לא ילווה לך וימחור כליה בשבילך. אף אחד לא יעשה עז יזיע, יקיס דם וישמח, ייקח הלוואות, ימחור בית בשבילך. ויהיה אחד כזה זה אבא שלך. אוי ואבוי אם ביום הכי שמח שלו, הוא יישב בצד ויבכה. הילד הזה, אמא היא סנדקית, מה זה? סנדק צריך להיות זכר, והראוי להיות סנדק זה אבא. אבא לפני הכל וכולם. שלושה שותפים לאדם, לא כתוב לא משה רבנו ולא בבא סאלי. כתוב אבא ואמא והקדוש ברוך הוא. כיבוד הורים זה לפני הכל. אבל רב זה סגולה. איזה סגולה. סגולה לחנך את הילד לתורה. סגולה לחנך את הילד למצוות. סגולה לתת לו דוגמה טובה. סגולה זה לא מי ישב סנדק. חילה. סגולות זה תוספות על מה שאתה כבר אתה מקיים. זה לא סגולה ואתה לא מקיים כלום. אני ראיתי גדול עולם, מחילה, שישבו סנדק על ילד, יצא עבריין. ואני ראיתי מלווה בריבית, ישב סנדק על ילד, יצא ילד צדיק. כי זה שאלה איך גידלת אותו. וכמה חיבת את מי שאתה חייב מהתורה. אני מכיר היום ילדים, קונה לחברה שלו, קונה לזה שלו, קונה להכל. לאימא שלו פעם אחד הוא לא קנה כלום. נוסע לחוץ לארץ, חוזר, קונה לחברה שלו מה שזה, ויש לו אימא טובה, מתה עליו, מטורפת עליו. חיים נותנת לו, הכל בשבילו, מוכנה למות שיהיה לו. הכל אומרת, תוריד מני, הכל תן לו. אני מבחינתי להישאר במלונה של ילד הזה יהיה הכל. והוא נוסע לחול, קונה לחברה ולחברה ולאימא של החברה, אבל אימא שלו כלום. טמבל שכמוך. יש אחת בעולם שלא תבגוד בך. אחת בעולם בלבד, אחת, שלא תתבע אותך מזונות. אחת שלא תיקח לך את הילדים, אחת שלא תיקח אותך, לא תיקח ממך, לא תשפיל אותך, לא תעשה לך שיימינג, לא תעשה לך פוסטים בפייסבוק. אחת בעולם. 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 שאם אתה מכוער, תגיד חתיך. ואם אתה נרקומן, תגיד מוצלח. ואם אתה טמבל, תגיד גאון. ואם אתה יוצא נכה, מעזה, על כיסא גלגלים, יד 120 תסחוב אותך, אל תיפגעו ממני. זאת רק אמא שלך. והשארנו אותה אחרונה, חילה שאני אומר לכם את זה. השארנו אותה בסוף. אני לא מדבר על הורים רעים, יש כאלה לצערי היום. מדבר על הורים טובים שהילדים בשבילם זה לא רוצה כלום, ככה הכל. כמה איבדנו את הכבוד הזה? אחר כך הוא אומר, אני מאמין באלוקים, אני בן תורה, אני מקיים, אני עושה, אני מה, אני אל תראו לי ככה, אני צדיק! איזה צדיק אתה, איזה צדיק אתה. אין לך כבוד לאבא ואמא. אתה לא מקיים את מה שכותב פה הרב. אתה יודע, יצחק, אהוב שלי, בחיים אני גיליתי על הבשר שלי. דיברתי על זה גם עם סטס לפני כמה חודשים. בחיים טבע מגעיל שיש באדם, טבע רע של ארץ עצמי, הוא קודם כל מאבד, אחרי זה הוא מתחיל להעריך. הוא לא מעריך. הוא מתחיל להעריך שהוא מאבד. אבל יש לך, תגיד תודה.
יש לך אישה טובה, תגיד תודה. יש לך בעל טוב, תגידי תודה. לא. לא מעריכים את מה שיש. מתחילים להעריך אחרי שהם מאבדים. טבע רע באדם. לכן קהל קדוש, רגע לפני שאני אסיים, ממשיך הרב ואומר, ועשר כעס מליבך, שכל הגיהנום שעובר על האדם זה מהכעסים שהוא מעביר את עצמו. תראו אצלנו היום בארץ. אנשים רוצחים אחד את השני. אנשים דוקרים אחד את השני. מחילה שאני מספר לכם את זה פה, אולי זה יצייר אתכם. יצחק, יצאתי מחצור גלד לפני שבועיים. בן פורת יוסף, הכמות שיש כאן, תכפיל אותה בעוד איזה 5-6 לפחות. מאות אנשים. על מה דיברתי? שיעור שלם על כל מי שכועס, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו, ושלמה מלך מה כותב? עשר כעס מלבך ועבה רעה מבשריך. תעבירו את הכעס. למה? הכעס הזה מביא לאיבוד השתנות. האדם שנכנס לקריז, מסך שחור, מה זה כל מיני גיהנום? הוא נהיה אדום. הוא נהיה אדום, זה לא הוא. תראה עכשיו, בלוד, גבר רצח את אשתו. זה שיגעון של רגע. דברים שקורים שאדם פתאום נכנס בו, גיהנום שולט בו. השטן, מה יש בגיהנום? כך כל סרט הוליוודי, גיהנום זה אש, מה יש בו? שטן. מה זה כל מיני גיהנום שולט בו? השטן נכנס בו, זה כבר לא הוא. הוא לא מתפקד, הוא לא שפוי. הוא נכנס כבר לתוך ה... הוא יכול להגיע למצב שהוא ירוג מישהו. למה? כי זה לא הוא. אדם כעסן, פחד אלוקים. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. אומר שלמה המלך, עשר כעס מליבך. אל תהיה קרוב לאנשים כעסנים. יש מי שמכניס אותך? תרחק ממנו. יש מי שמביא לך עצבים? תרחק ממנו. שמא לא תאבד את עצמך, את דעתך, תפגע בו, תפגע בעצמך. אנשים היום עצבים, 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 היום חיים עם לב מפלסטיק, לב מלאכותי, לב עם חשמל. אנשים נשארים בכוח עם מי שגומר להם את הנפש. מה זה? איפה יש מצווה כזאת? אדם חייב להיזהר מהכעסנים והרתחנים. הם יגמרו לך את החיים, בסוף אתה תישאר נכה, והוא ימשיך את החיים שלו. אני מסיים את השיעור הזה, כולם באים אליי, הרב, אני עובר את זה, הרב זה בבית עשי עם ההורים שלי, הרב זה עם אשתי, אני... מאות אנשים. שעה אחרי, חצות גלילית, יש למעלה קבר של חוני המעגל. שני בחורים שלא היו בשיעורים שלי, אבל אחד מהם, הבנתי ששניהם רבו, התווכחו. הוא אמר לו, תהיה גבר בו. בא לחוני המעגל, לקח סכין, נתן לו בלב. בחוני המעגל. לא מעורה בפרטים. הבנתי שהם גם איכשהו משפחה. הבן אדם מצב אנוש עד יום שבת האחרון היה בית חולים, שבת נפטר, קברו אותו ביום ראשון המוצ"ש, ילד בן 34. מעצבים. אומר הרב, עשר כעס מלבך שהיא מידה רעה ומגונה. תרחיק אותה ממך. ויהיה שמח בחלקך, ויהיה מסתפק וספקן, ויהיה מידת ההסתפקות בתוכך, וקנה אותה והכנס לנפשך. תסתפק. אני מסתכל לפעמים על ילדים. ילד, שתי חולצות יש לו בארון. שתי חולצות. שתי מכנסיים, זוג נעליים. מבסוט, מאושר. מבסוט. למה? יש לו, אין לו, מבחינתו יש לו הכל. ואני מכיר אנשים, יש להם ארון שלם של בגדים. אם אולי כדי כל קיים חולצה חדשה, מרגיש שאין לו. מידת ההסתפקות, מי שיש לו הסתפקות, שאין לו או יש לו, הוא מרגיש שיש לו. מי שאדם לא מסופק, שיש לו או אין לו, הוא תמיד מרגיש שאין לו. ומי שלא מסופק הוא האדם הכי מסוכן בעולם. תזכרו את זה. גבר לא מסופק, לא משנה מה תביא לו, לא טוב לו. לא מספיק לו. הוא לא מסופק, הוא יש לו הרס עצמי. קראתי להם שיעור לפניכם שבאתי בשדה עוזיהו, שיעור על מידת ההסתפקות. אמרתי לאנשים, מי שאין לו את המידה הזאת, הוא יחריב לעצמו את החיים. למה? כי אם אחד כזה, שכלום לא מספק אותו, כלום לא מספיק לו, זה אחד שהחיים שלו יהיו הכי מסכנים בחיים שלו. זה חיים מסכנים. אדם צריך מסופק. אדם מאושר זה אדם מסופק. אז אין לי, נו, אז מה אם אין לי?
אני מסתכלת על מה שיש לי. מה זה חכם? חצי כוס מלאה. אותיות חכם, חצי כוס מלאה. יש לי. מספיק שיש לי, ברוך השם. יש כאלה, אין להם. אני יש לי, שתבח שמולד. תמיד צריך להסתכל על מה יש לי. תמיד צריך לעמוד על מידת ההסתפקות. לכן יהיה מסתפק כל ימי חייו. ויהיה שמח בחלקו. יש פה מישהו לא עלינו מגמגם? אתם מכירים אנשים מגמגמים? כן? נכון, משה רבנו היה מגמגם. מה המכנה המשותף בין משה רבנו ליני בן משיח ליהודה פוליקר? שם יודעים לשיר. אז יש שיר משה, יהודה פוליקר הצל שלי ואני. יני בן משיח? שם הבני. ירושלים שלי לעד. אני מביט בך, עומד, נכון? מה המכנה המשותף בין משה רבנו, יהודה פוליקר ויני משיח? שם יודעים מה שיר אמרת רבי יצחק? מה עוד? שלא מגמגמים, שמגמגמים. שמה הם? לא מגמגמים, אבל לא כשהם שרים. למה? כי שירה זאת שמחה. ומי שנכנס לשמחה, אפילו גמגום שיש בו, מום שיש בו, נעלם לו. אדם שלא חי בשמחה וחי בעצבות, הוא חי עם מום. אדם שאפילו יש בו מום והוא נכנס לשמחה, כל המומים עוברים לו. אפילו גמגום. לכן, אחרי השיעור הזה, ילמד את עצמו לשמוח תמיד, לשמוח תמיד. אחרי השיעור הזה, קחו, תראו כמה לקט של נושאים יש פה, על הגזל, ועל השמחה, ועל הכעס, ועל כיבוד הורים. ועל מה לא דיברנו בשעה ועשרה. אבל לפני שנסיים, יש מידה אחת שהרב אומר פה, וחייב למחוק אותה ממנו, מליבו, מנפשו. מה היא? מידת הגאווה. וואי, כמה פשש אני שומע. רבותיי, אנשים אומרים לי, מה, תראה לי מי, איפה, אני אומר, תראה. הרי מה זה כל התורה? מה כתוב על התורה? מה כתוב על התורה? כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי על תעזובו. כל התורה שלנו זה לקחים. לא עלינו, יש עכשיו איזה אסון, אז באים צוות של הפקת לקחים. אדם תמיד בחיים לומד לקחים. אומר השם, לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. יש לי לקח טוב, מה הלקח שלי? זה התורה. תראה את כל מי שהיה ענוותן, משה לאן הגיע. מי שהיה רחמן, תראה לאן הגיע. מי שהיה גאוותן, תראה לאן הגיע. רבותיי, כל הגאוותנים שהיו בתורה נפלו. איך כותבים גאווה? לא, ג' א' ו' א'. יפה. גאווה. אלה אתה ג'וקר, בכל השיעורים שלי אתה ג'וקר, תאמין לי. הלאה, גאווה. שאני מוריד את האותיות האלה במילוי וכותב, מה זה מילוי? לוקח את האות ג' כותב אותה כמילה. אז איך כותבים את האות ג' ג' י' מ' ל'. האות א' במילוי, שאני כותב את האות א' במילה, א' א' ל' פי. הלאה. וו, וו, א', וו, ה', י'. יפה? תראו, אדם מתחיל עם גאווה, מתחילה הגאווה, בסוף מה האותיות האחרונות, איך הוא מסיים? הוא מתחיל עם גאווה, איך מסיים? איזה אותיות? ג' זה ל', א' זה פ', וו זה וו, ה' זה י', אותיות ייפול. מי שמתחיל בגאווה נופל. אף אחד לא נשאר למעלה. אתה מתגאה על מישהו, אתה תיפול. אף פעם אל תתגאו על אף אחד. לכן יוריד מעצמו הגאווה. פלורידה, קהל קדוש. רגע לפני שנסיים. באמת, ככה, באמת להשלים את השעה ורבע של השיעור הזה, ואני אתן לכם לשאול שאלות, מי שרוצה, מה שהוא רוצה באהבה. התחלנו את השיעור הזה עם להיות דומה לקדוש ברוך הוא.
במידותיו, במעשיו, בתבונתו, בחוכמתו, בבריאתו, בכל התכלית שלו שבאנו לעולם שלו, של להיות כמוהו. אתם יודעים, כל אחד ואחד שיושב כאן, אם הוא ייקח את היום-יום שלו, ויחשוב מה עשיתי היום, אם אתם תהיו כנים עם עצמכם ופרי עם עצמכם, אולי תגיעו למסקנה שהיום לקחתי את היום הזה ושרפתי אותו. לקחתי עוד יום ופשוט ביטלתי אותו. והיום הזה שעבר לא יחזור לכם. כי בחיים, כסף שאיבדת יחזור. דמים חוזרים. אבל ימים לא חוזרים. וכל יום שעבר כאן ופספסת ולא עבדת את השם, ולא עשת מעשים טובים, ולא קישטת את בני אדם, ולא התאבת עם בני אדם, זה עוד יום מיותר וחבל שעבר. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא אותו עם כל מה שנצטרך אנחנו כדי לשבת כאן. כל זה, כל זה, כל זה, כל זה, זה בא מאדמה. כל מה שאתם משתמשים פה, הכל בא מאדמה. כדי שנהנה מזה. אם אנחנו אחרי השיעור הזה נצא מכאן, ולא נתחיל להנות בהי, בני אדם, חבל שבאנו לשיעור הזה. כי כל המטרה של השיעור הזה, שאחרי השיעור הזה, נתחיל לקשט בני אדם, שהם ייהנו מאיתנו, להטיב איתם, לעזור להם. איך עושים את זה? ובזה מסיים הרב. אומר, שמא יהיה עושה כל ימי חייו בחסד ומעשים טובים. ומעשים טובים מה הם? שיהיה מזכה את ישראל להתקרב לאביהם שבשמיים. שכל מי שמתקרב לאביהם, שמי שמתקרב לאבא שבשמיים, ודאי שמתקרב למעשים טובים וחסדים רבים. שהתורה לומדת אותנו להיות אדם. להוריד את המידה של הגאווה, להעלות הענווה, להוריד את האכזריות, להעלות את הרחמנות, להוריד את העצבות, להרים את השמחה, להוריד את הכפירה, להרים את האמונה, להוריד את הטומאה, להעלות את הקדושה, להוריד את הפריצות, להעלות את הצניעות, להוריד את כל הרע, להעלות את כל הטוב. איך עושים את זה? בית התורה. לוקחים את הנושא הזה, כל נושא כאן, על הגזל, שיעור. הרב, השתבח שמולד, יש לו שיעורים מתוקים על המוסר, על ההלכה, על האגדה. בכל מקום שאתם יכולים להרים את עצמכם. להתקשט. אומר, וגדול מי שעושה חסד וזיכוי הרבים. עכשיו אחרי השיעור הזה, יצא פה מישהו. סתם דוגמה, לקח על עצמו, אני יותר לא גוזל אנשים, אני יותר לא גונב. וואלה, גזל מביא צער. אתם יודעים איזה זכות זה למי שזיכה אותי להיות כאן היום? שבזכות השיעור הזה כאן, הוא לא יגנוב יותר אחרים? אם היה יודע, אדם, כמה מעלה יש בזה שהטיב עם אחר ברוחניות שלו, אם היה יודע את המעלה הזאת, לא היה עוזב את המעלה הזאת כל ימיו. חס ושלום, כמה ילדים יש לך שיוברים? ארבעה. חס ושלום, לא עלינו. היו חוטפים כילד אחד לשבי. חס ושלום. היית מוכן לשלם כל סכום להחזיר אותו? אפילו גם מה שעבדת עליו 60 שנה? למכור את הבית. למה? כי זה הבן שלך. ואם היו לך 20 ילדים, רק אחד הייתי לוקח לך אותו לשבי. אותו דבר? לא שונה. אחד, לא משנה. ואם הייתי מחשב, אתה אומר, גם אם אחד מתוך 20 לא משנה, וגם כל סכום לא משנה. אתה יודע, כולנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אתה יודע מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא? שהחזרת אחד אליו, קירבת אחד אליו, הוצאת אותו מהשבי שלו של היצר הרע, הוצאת אותו מהזה שהוא שבוי לשטן, שבוי לחומר, שבוי לאיכס. אתה מוכן לשלם כל סכום. הקדוש ברוך הוא מוכן לשלם כל סכום. לכן מי שמזכה את הרבים, המעלה שלו גדולה מכל המעלות שבתורה. כל הגדולים כותבים, שמעלת מזכה הרבים יש לו מעלה גדולה יותר משל נביאים, צדיקים ותנאים. כמה זה מעלה גדולה? למה? זה לקשט בני אדם. זה לקשט בני אדם. אתה מארגן שיעור תורה, אתה מביא רב לפה לפלורידה, אתה עושה פה כנס רבנים, אתה מחזיק פה בתלמידי חכמים, אתה מחזיק פה בתורה. אנשים באים, לומדים, מתחזקים, מתקרבים.
איזה מעלה גדולה זאת. בא לי בחור שאני לא מכיר, אומר לי, בזכותך, בזכותך, הוצאתי את אבא שלי מבית אבות. תראה, באמת, אומר, כן, כל האחים זרקו את אבא שלי לבית אבות. הוצאתי את אבא שלי מבית אבות, ואני מגדל את אבא שלי בבית כבר 3 שנים. כן, מגדל את אבא שלי. ככה כתוב בגמרא, אבל. כתוב, אין הבדל בין זקנים לבין תינוקות. אין הבדל. מה, הוא צריך, זה צריך. תינוק צריך טיטול, גם זקן. תינוק צריך שיאכיל אותו, גם זקן. תינוק צריך שילבישו אותו, גם זקן. שיקרחו אותו, גם זקן. שיעשו אותו לרופא, גם זקן. שיתייחסו אליו, גם זקן. שירימו אותו שהוא נופל, גם זקן. כל מה שתינוק צריך, גם זקן. אומר, ואוי לבושתם של אלה שזרקו אביהם לבית יתומים. אין בתורה דבר כזה בית אבות. זה המצאה שלנו. יש דבר כזה שנקרא בית יתומים. מה זה יתומים? יתומים זה ילדים שגדלו שאין להם הורים. וההורים שלנו שיש להם אותנו. איך הפכנו אותם ליתומים, זרקנו אותם? אומר, שמעתי את השיעור שלך, אני כבר 3 שנים גדל את אבא שלי בבית. עכשיו אני אומר, מי זה שזכה, שעשה את השיעור הזה, שבזכות השיעור הזה יש כיבוד הורים בישראל? זה שהזמין את השיעור זכה לגן עדן שהוא לא חולם עליו. זה מעלת זיכוי הרבים. למה זה נקרא מזכה הרבים ככוכבי השמיים? בשמיים יש כוכבים עם סימן לאיזה כיוון? צפון. קרים את החץ? לכיוון צפון? מזכה הרבים ככוכבי השמיים. למה ככוכבי השמיים? כי כוכבי השמיים מסמנים לך את הצד הצפוני. מה זה צפון? מלשון צופן, מצפון. יהודי שמזכה את הרבים, הוא עושה מצפון ליהודים. גורם לנו להרגיש מצפון, אני לא בסדר. ובזה הם תקנים את עצמם. ואין מישהו גדול יותר בעולם שמביא יהודי על תיקונו. כמה חשוב המעלה הזאת, לזכות אחד את השני. לשלוח סרטונים אחד לשני, כמו שאת עושה פה, יש דבר שמולד. להפיץ סרטונים אחד לשני, לזכות הרבים. מיאמי. כמה מיאמי. נראה, אני רואה את זה, אני אגיד לכם מיאמי. גם מיאמי. כמה חשוב לזכות אחד את השני. כמה חשוב לזכות אחד את השני. יש שיעור תורה, תביאו אנשים לשיעורי תורה. מגיע איזה רב, תשלחו, תפרסמו שמגיע רב. אולי בזכות השיעור הזה שעכשיו הוא ישמע משהו, הוא יסור מאיזה רב ויעשה יותר טוב. אתם לא יודעים. מעלת זיכוי הרבים זה מעלה הכי גדולה בשמיים. לכן, הלוואי כל ימי חייכם תהיו עוסקים בחסד ובתורה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צריך לפחח בן תורה בצורה שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה וידיר קדיש, ליאור.